רמי בעלות, דירקטור פיתוח עסקי, מכונות אוטונומיות ב-NVIDIA. רמי מוביל את הפיתוח העסקי בתחום רכבים ומכונות אוטונומיות ב-NVIDIA ישראל, בהתמקדות בפיתוח האקוסיסטם הכולל חברות סטארט-אפ, יצרני רכב וחברות רובוטיקה. רמי משקיע את זמנו בחינוך והטמעת בינה מלאכותית בתחומי האוטונומיה השונים. רמי הוא בעל ניסיון של יותר מ-20 שנות ניסיון בתפקידי מפתח בניהול מוצר ופיתוח עסקי בתחום הסמי-קונדקטור. סיים תואר MBA באוניברסיטת תל אביב ותואר ראשון באלקטרוניקה ובאוניברסיטת לובי קונטיקה בארצות הברית. בבקשה. רמי? כן. אני פה. המשמעותי של GPU, שזה גרפיק פרוססורים לתהליך. הרבה אנשים שאני פוגש בכנסים שונים שבעצם חלקם משתמשים ב-NVIDIA וחלקם פשוט לא יודעים ש-NVIDIA עושה את זה. זה תמיד תהליך טוב להתחיל איתו. כשאנחנו מסתכלים על תהליך המעבר של ה-GPU או של בעצם היחידת עיבוד הזאת שיודעת לעבד היום AI ו-Deep Learning, אנחנו מסתכלים ב-20 שנה האחרונות, אנחנו מסתכלים איך התחילה בעצם לגרפיק פרוססורים, מכרטיסי מסך, עברה לתעשיית הסרטים, בעצם לכל תעשיית ה-VR והגרפיק, הגיעה לדאטה סנטר,
ועכשיו בעצם בשנים האחרונות אנחנו רואים את המעבר או את הדיפלוימנט לאוטונומוס משין, לרכבים שכולנו יודעים, למלטים, מזלטים, רחפנים ורובוטים שונים. אז בעצם למה זה בעצם קורה רק עכשיו? מה קרה בעצם ב-20 שנה האחרונות ולמה התהליך הזה לא התחיל יותר מוקדם? כי הרבה יותר יודעים ש-AI, בינה מלאכותית, בעצם נולדה מתישהו ב-1960, כבר התחילו לדבר על בינה מלאכותית ועל היכולות של בינה מלאכותית שאנחנו בעצם עושים היום. אז בעצם הכל מתחיל ונגמר בכוח העיבוד. בעצם תהליך של מורזלו, שכולנו יודעים שבעצם הכפיל את הפרוססים כפול 2 כל 18 חודשים, נגמר לו איפשהו לפני 10-15 שנה. והתהליך, בעצם תהליך שפרץ דרך לכל היכולות ולכל האפשרות הזאת להריץ רשתות נוירוניות, שבעצם מגשימות החלום של הבינה המלאכותית שהתחילה איפשהו לפני 50 שנה, זה תהליך שבעצם רץ על GPU. ולמה GPU? הרבה שואלים אותי, מה זה בעצם GPU חוץ מגרפיק פרוססורים? זה בעצם יכולת לקחת ולהריץ חישובים מקבילים, שבעצם זה אמולציה טובה לאיך שהמוח שלנו עובד. היכולת לאבד סנסורים, אנחנו פה ראינו מצגות שונות פה היום, שדיברו על רכבים אוטונומיים, דיברו גם על מזלטים, מלטים, כולם בעצם, יש להם סנסורים, והיכולת לאבד את הסנסורים האלה בצורה מקבילית, ולנתח איזושהי רשת נוירונית בצורה כזו או אחרת, יכולה להתממש בעצם רק על GPU, רק על מערכת שהיא מערכת מקבילית. ואם אנחנו מסתכלים שוב פעם על ה-20 שנה האחרונות, או אפילו על ה-10 שנים האחרונות, אנחנו רואים שמערכות נוירוניות כאלה ואחרות בעצם כמעט פי 10 או פי 20, אפילו פי 100, הכפילו את יכולת החישוב שהם צריכים. כולנו מכירים את אלכסנט ואחרים שהתחילו בעצם לפני, בסך הכל לפני 7 שנים בתהליך ה-image processing, בעצם לזהות חתולים, ככה זה התחיל בהרווארד אוניברסיטי, ובעצם מאז היכולת שבעצם מזיהוי חתולים פשוט לזיהוי דמויות או לזיהוי אנשים לאיפה שאנחנו נמצאים היום, אנחנו רואים בעצם הכפלה מאוד גדולה של יכולת העיבוד שנדרשת. אז בואו נחזור לנושא של היום, זאת אומרת, הנושא של אוטונומוס משינס. מה הוא בעצם? מה אנחנו צריכים כדי לממש את היכולת הזאת לקחת מכונה בצורה אוטונומית להזיז אותה? יש לנו בעצם שלושה רבדים עיקריים. הראשון זה להרגיש את השטח, שהוא בעצם הסנסינג, שזה הסנסורים הרבים שאנחנו יודעים שקיימים. שתיים זה בעצם להבין, או realize, או reasoning, של מה אנחנו רואים. והשלישית כמובן הוא acting. שלושת הפרמטרים האלה צריכים בעצם כל הזמן לעבוד בסירקולציה, והסנסור הזה הוא לא רק מצלמה. הסנסור, דיברנו על זה במצגת הקודמת או לפניה, הסנסור הזה זה יכול להיות לידר, רדאר, מצלמה, מספר מצלמות, בעצם משהו שיאפשר לנו לראות ולהרגיש את הסביבה סביבנו יותר טוב מבן אדם, או אפילו בשלב ראשון כמו שאנחנו מרגישים. והתהליך הזה שבעצם מסתובב לו זה תהליך של עיבוד רשתות נוירוניות שכל אחד מאיתנו עושה במוח שלו בכל שנייה שאנחנו בעצם זזים ומזיזים עצמם בצורה אוטונומית. אנחנו רואים את זה כבר ברכבים אוטונומיים, שחלקם בעצם יש להם מערכת עיבוד מרכזית ומספר סנסורים שיודעים להריץ רשתות שונות. Path planning או path line detection, זאת אומרת, התהליך של קודם כל לזהות את הכביש עצמו, את הפאט שאנחנו עושים בו, לזהות obstacle avoidance, שזה אחד הפרמטרים העיקריים באוטונומוס משין, איך אנחנו בעצם מחזיקים את עצמנו ולא בעצם פוגעים במכשול, שזה מדהים, כי אחד הדברים המדהימים שהם שונים בין אוטומוטיב לרובוטיקס, זה בעצם שבאוטומוטיב אנחנו, היעד מספר אחד שלנו זה obstacle avoidance, זה לא להיכנס בדברים שיש לנו בשטח, כשבעצם רובוטיקס זה אנחנו מחפשים להגיע למגע מסוים עם משהו, עם אובייקט, ולכן זה הרבה יותר קשה מאשר אוטומוטיב, אם אנחנו מסתכלים על הפרמטרים האלה. אז איפה יש לנו בעצם AI ב-Edge, או איפה אנחנו צריכים היום לקחת ולהכניס פרוססינג
בקצה, ומה הסיבה שאנחנו צריכים את זה בקצה. כולנו יודעים שיש לנו את הענן שצובר המון מידע, והיה לנו בעצם מעבר של GPU processing מדאטה סנטר, והרבה מזה הלך בענן עצמו. הסיבה העיקרית שאנחנו צריכים את זה בקצה, אם אנחנו מסתכלים על autonomous machines, זה קודם כל, אנחנו צריכים המון, המון בנדוויט כדי לנתח דברים, ואנחנו לא יכולים כל דבר בעצם להעביר לענן ולהחזיר אותו. ה-latency, דיברנו פה על, צריך לקבל פה החלטות בין הסנסינג לאקטים, צריך להיות החלטות במיליסקנד. פרייבסי זו סוגיה אחרת, וכמובן זה מבינית. אנחנו לא רוצים שהדרון ששלחנו, בעצם ברגע שהוא הגיע לאזור שאין בו, אין בו קליטה, הוא בעצם לא יוכל לתפקד. זאת אומרת, אנחנו צריכים פה ארבעה פרמטרים מאוד חשובים כדי להתחיל ולדעת שנהל את האוטונומוס משין בשטח, ופה אנחנו צריכים GPU בקצה. כשבעצם התהליך, בשלבים מסוימים, יש GPU שיכול להיות בדאטה סנטר, ואנחנו נראה את זה שיכול לבצע חלק מהתהליכים. עכשיו כשאנחנו מסתכלים על רובוטיקס, ובעצם למה אנחנו צריכים רובוטיקס? איפה בעצם היום, כשאנחנו מסתכלים על התחומים שונים, איפה בעצם יש תהליכים שיכולים להוריד לנו עלויות? אנחנו מסתכלים היום על אמזון, לדוגמה שבעצם אמזון יש להם היום 50 מיליארד משלוחים בשנה, וכשאנחנו חושבים על זה, אנחנו מסתכלים על זה, זה בעצם תהליך שהוא לא סקיילבל. זה לא משהו שאתה יכול להמשיך ולהגדיל את תהליך המשלוחים בצורה שהיא לא צורה אוטונומית. אתה חייב ליצור מצב שהמשלוח עצמו עד בית הלקוח מתבצע בצורה אוטונומית, אחרת זה לא סקיילבל. אנחנו מסתכלים גם על מניפקצ'רינג. היום אנחנו רואים במניפקצ'רינג עצמו התחיל תהליך של אוטומציה, אבל עדיין לא אוטונומיה. זאת אומרת, יש לנו פה תהליכים מסוימים שעדיין אנחנו מבקרים אותם, ובעיקר תהליכים של QA, תהליכים של predictive maintenance באינדסטריאל, עדיין תהליכים שצורכים מעבר מסוים וביקורת אנושית. אז בואו נסתכל שוב פעם בתהליך, בואו נעלה קצת למעלה, נסתכל איפה זה בעצם מתחיל ואיפה זה נגמר. אני רוצה עכשיו לפתח רכב אוטונומי, רובוט, דרון. אני בעצם צריך להתחיל באיזה מערכת מסוימת שתלמד את הרשתות. אם זו מערכת מסוימת של navigation, אני צריך ללמוד רשת מסוימת של path learning, אני צריך ללמוד רשת מסוימת שיודעת לקחת אותי מנקודה A לנקודה B, ובדרך אני צריך לדעת איזה מכשולים ואיזה מכשולים אני נתקע לה. במערכות כאלה אנחנו צריכים GPU שהוא סופר קומפיוטר שנמצא לפעמים בענן, לפעמים on-prem, ומשם אנחנו בעצם הולכים למערכות של מערכות או רכב או מערכות שנמצאות ברובוטיקה יותר קטנה, שזה ג'טסון. ודרך אגב, אחד הדברים שאתם יכולים לראות זה פה בחוץ אנחנו בעצם מראים את משפחת הג'טסונים שלנו, שהיא בעצם משפחה שמתחילה מרובוט קטן, מג'טסון מאוד מאוד קטן של 99 דולר, ובעצם מגיע לג'טסון שיש לו קומפיוטינג פאוור הרבה יותר גדול. זאת אומרת, אנחנו מתחילים מבעצם חצי מיליון, חצי טופס, חצי טריליון אופרשן פר סקנד, ומגיעים עד 30 טריליון אופרשן פר סקנד, שבעצם התהליך הזה זה תהליך של איזה רמה חישובית אתה צריך, כמה רשתות נוירוניות אתה צריך בכל תהליך שונה. NVIDIA עצמה מציעה בעצם תהליכים של גם בניית הרשתות, שבעצם אנחנו נותנים ביחד עם עם רשתות החומרה, אנחנו נותנים software stack מלא. פה אנחנו רואים בעצם את החומרות השונות שיש לנו. פה יש סרטון קצר שבעצם מראה לנו חלק מהמכשור האוטונומי היום, שבעצם משתמש בנבידיה בקצה, במשפחת הג'טסון. אם זה באינדסטריאל, בעצם שמשתמש בקומפיוטר ויז'ן. אנחנו רואים הרבה תהליכים של באקטק לדוגמה, תהליכים של קטיף, תהליכים של טראקטורים אוטונומיים, שבעצם המטרה היא להוריד עלויות ולהגיד תפוקה. פה בארץ אני אוסיף, אנחנו עובדים המון סטארט-אפים בתחומים שונים, גם בתחום התעשייה, גם בתחום האקטק,
גם בתחום האוטומוטיב, בעצם מלווים אותם את התהליך של הגדרת הבעיה ואיך בעצם להגיע לפתרון. איזה משפטון בעצם צריך לבוא ולתכנן, איזה חומרה אותו סטארט-אפ צריך לבוא ולפתח עליה, וכמובן מלווים אותם מ-A-T-Z. אז אם אנחנו מסתכלים על תהליך הרובוטיקה ופיתוח הרובוטיקה, הוא תהליך לא קל. הוא תהליך שבעצם יש בו, כמו שדיברנו קודם, יש בו תהליך ללמידה, ללמידת הרשתות, יש בו תהליך של אינפרנסינג, ויש בו תהליך של טסטינג. תהליך כזה קשה מאוד לעשות, כשבעצם אנחנו בודקים את הרובוט או בודקים את הרכב האוטונומי בשטח. אנחנו חייבים לעבור איזשהו תהליך מסוים לפני שאנחנו מוציאים את הרכב בשטח. לדוגמה, אם אנחנו מפתחים רכב אוטונומי ופיתחנו אותו ויש לנו איזשהו אב טיפוס, אנחנו לא יכולים להוציא אותו ולהתחיל לעשות בדיקות בשטח לפני שעברנו איזושהי סימולציה אינדור, פשוט כדי לחסוך חיי אדם. פה בעצם NVIDIA יצא עם כלי סימולציה שנקרא אייזק. כלי הסימולציה הזה בעצם בא לעזור לנו בכמה רבדים. אחד, זה ליצור עולם וירטואלי. בעצם יצירת עולם הווירטואלי, אנחנו יכולים להגדיר לעצמנו את האובייקט הסופי, איפה אנחנו רוצים בדיוק לבדוק את הרובוט, אם זה בתוך קניון, אם זה בתוך בית חולים, אנחנו יוצרים את העולם הווירטואלי עצמו, כלומר, יוצרים תהליך שאנחנו מלמדים את הרשתות, ובסופו של דבר עושים deployment למוצר הסופי, לפני שאנחנו עושים טסטים. אז לאייזק עצמו, כמו שאנחנו מסתכלים, יש את הרבדים של החומרה, NVIDIA בעצם מספקת את כל software stack עד תהליך, עד רמת האפליקציה, ופה בעצם יש חלק נוסף של אייזק סים ואייזק ג'ים, שבעצם זה תהליכים של בדיקה עצמה. אתן לכם פה דוגמה, באוניברסיטת ברקלי לדוגמה ניסו ללמד איך בעצם משחקים הוקי. תהליך כזה הוא תהליך יש לך בעצם אפשרות ללכת ולנסות תהליכים בצורת reinforcement learning, ובעצם מנסה עד שאתה מצליח, וכשאתה מצליח אתה בעצם נותן לרובוט איזושהי דרך חיובית כדי להמשיך ולעשות את ה-reinforcement learning. אז החבר'ה האלה בברקלי, זה בעצם מה שהם עושים בזמנם החופשי. בעצם לוקחים רובוטים ונותנים להם אפשרות בעצם לנסות עד שהם מצליחים. כשאתה מסתכל על זה, זה בעצם לא סקיילבל. אתה לא יכול לתת לרובוט לנסות דברים, ואז בעצם על פי ההצלחה שלו, על פי הלא הצלחה שלו, אתה בעצם משפר את הרשת הנוירונית שנכתבה לו. פה בעצם בא אייזק, שבעצם מאפשר לך לעשות רנדרים מלא לתהליך, ובוא נראה בדיוק איך תהליך כזה עם רנדרים של אייזק מאפשר לנו לבוא ולעשות reinforcement learning. בצורה כזו שאנחנו נותנים ריבון כל הזמן לרובוט עצמו ויודעים להקטן את הרשת בתהליך ארוך, בתהליך שבעצם מאפשר לו ללמוד כל הזמן מהטעויות שלו. עכשיו פשוט לציין שאחרי שהקטנת רשת מסוימת שנמצאת על הרובוט, מה שאתה רוצה, מה שאתה יכול, זה בעצם להקפיל אותה. המחקרה שאתה רוצה, בעצם אתה יכול לקחת את הטוב ביותר, ושוב פעם להקפיל את המודל בצורה פרללית, בצורה כזו שרץ על GPU, להמשיך להקטן את המודל. אז איך נראה בעצם הכלי הזה שנקרא Isaac SDK? הוא בעצם כלי שמאפשר לנו ליצור רובוט מודל, רובוט מודל, וורד מודל ודינמיק, זאת אומרת, מאפשר לך ליצור את הסביבה שאתה רוצה, יחד עם הסנסורים בעצם שנכנסים לתוך המודל עצמו, ומאפשר לך לעשות סימולציה בהתאם. עכשיו, חשוב לציין שזה מאוד קרוב לגיימינג, זה מאוד קרוב לתהליכים שNVIDIA עשתה במשך שנים. אתה יכול להריץ את זה על Unreal ו-Unity, בעצם כלים של גיימינג, על מנת ליצור עולם וירטואלי. בנוסף ליצירת העולם הווירטואלי,
יש פה בעצם יכולת לחבר רשתות נוירוניות לתוך המודל עצמו. אנחנו שומעים פה speech recognition. איזשהו... תלמיד לנו וכ... בעצם יכולת לחבר רשתות שונות לתוך הכלי עצמו, זה נקרא ג'ם. ובואו נדלג אולי על הסלייד הזה. ופה בעצם נוצר לנו, נוצר מצב שאנחנו יכולים לייצר את העולם הווירטואלי, במקביל לחבר אותו לדלקיפ עצמו, לעשות את הטסטים בלופ, עד שבעצם אנחנו מגיעים למצב שהקטנו את הרשת. בואו נראה את הסרטון קצר. ISAC is a software development toolkit which we built here in NVIDIA to build robotics applications. The ISAC SDK consists of three main blocks: the robot engine, ISAC gems, and reference application. So the robot engine allows you to build a robot, like for example a game engine allows you to build a game. We want to make it really easy for people to get started building their applications. But then also when they further develop it and try to scale it, they can build really high performance application. So that's a good idea. It's really precious. It's a clear way. למפתחים לפתח את הגרסה שלהם לפי המוצר הסופי שיש להם. We need to do more gems in the future so that the robots can do more and more complicated tasks. The ISAC SDK is optimized for the Jetson platform. So you can develop your robot application on your workstation, and then using the robot engine, it's really easy to deploy your application to your actual robot. The Jetson platform is really great to run a robot application on a mobile platform because it requires only very little power, but it gives you a lot of power. There's a dev kit here, and if you want to see it, there's also a demo that runs. And machine learning has opened a completely new avenue of research, everything around deep learning, which provides good solutions which actually look at the world and learn from data on how to recognize objects and how to avoid objects. WebSight is our visualization toolkit. It allows you to do variable plots, 2D plots, and 3D plots inside a web browser. So for example, you can look at the speed of the robot and what your controller is doing. You can look at the localization algorithms to see exactly where the robot thinks he's inside the map and where he wants to go. Or you can even visualize the robot in 3D. So simulation is a really essential part of developing robot applications. It allows you to test out ideas and test your robot application inside a virtual environment first before actually trying it on the robot. And that can save you a lot of money because you can have only a small fleet of robots. And a lot of people can develop in parallel and test out their features in simulation before they actually try them out in reality. After you spend like all of this time and energy building your modular robot application, and then you see it working in reality, and it's working just smoothly, without any problem, and you're like, this doesn't look hard, right? It's just driving from A to B, so how can this be so complicated? But then you remember all the modules inside, like path planning, perception, everything which it's doing, but it all works together like a well-oiled machine. 2019.1 was the first publicly available release of the ISAC SDK. And this is only the beginning for ISAC SDK. We are planning to do releases about every 3 months, and there will be more and more great gems will come. We will add more features to the robotic. בעצם ראינו פה תהליך של יצירת עולם וירטואלי מ-A to Z על ידי בדיקה של מערכת וירטואלית, וגם אפשר לעשות את זה עם רחפנים, אפשר לעשות את זה עם רכבים, ורכבים יש לנו SDK שונה. בעצם אנחנו עובדים, לג'טסון יש מערכת אקוסיסטם מאוד רחבה, אנחנו עובדים פה עם המון סטארט-אפים ונותנים education, איך להשתמש בכלי הזה ובכלים אחרים. בעצם מגרש משחקים של AI, אז קודם כל תודה רבה לכם.